פרק ה'. זה ספר תולדות אדם ביום ברוא אלוהים אדם, בדמות אלוהים עשה אותו, זכר ונקבה בראם, ויברך אותם, ויקרא את שמם אדם ביום היבראם. ויחי אדם 300 שנה, ויולד בדמותו כצלמו, ויקרא את שמו שת. ויהיו ימי אדם אחרי הולידו את שת 800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי אדם אשר חי 900 שנה, ו30 שנה וימות. ויחי שת 5 שנים ו100 שנה, ויולד את אנוש. ויחי שת אחרי הולידו את אנוש 7 שנים ו800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי שת 12 שנה ו900 שנה, וימות. ויחי אנוש 90 שנה, ויולד את קנן. ויחי אנוש אחרי הולידו את קנן 15 שנה ו800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי אנוש 5 שנים ו900 שנה, וימות. ויחי קנן 70 שנה, ויולד את מהללאל. ויחי קנן אחרי הולידו את מהללאל 40 שנה ו800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי קנן 10 שנים ו900 שנה, וימות. ויחי מהללאל 5 שנים ו60 שנה, ויולד את ירד. ויחי מהללאל אחרי הולידו את ירד 30 שנה ו800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי מהללאל 95 שנה ו800 שנה, וימות. ויחי ירד 62 שנה ו100 שנה, ויולד את חנוך. ויחי ירד אחרי הולידו את חנוך 800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי ירד 62 שנה ו900 שנה, וימות. ויחי חנוך 65 שנה, ויולד את מתושלח. ויתהלך חנוך את האלוהים אחרי הולידו את מתושלח 300 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהי כל ימי חנוך 65 שנה ו300 שנה. ויתהלך חנוך את האלוהים, ואיננו כי לקח אותו אלוהים. ויחי מתושלח 87 שנה ו100 שנה, ויולד את למך. ויחי מתושלח אחרי הולידו את למך 82 שנה ו700 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי מתושלח 69 שנה ו900 שנה, וימות. ויחי למך 82 שנה ו100 שנה, ויולד בן, ויקרא את שמו נוח, לאמור, זה ינחמנו ממעשינו ומעצבון ידינו מן האדמה אשר אררה אדוני. ויחי למך אחרי הולידו את נוח 95 שנה ו500 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהי כל ימי למך 77 שנה ו700 שנה, וימות. ויהי נוח בן 500 שנה, ויולד נוח את שם, את חם ואת יפת.